שלום רב לכם צופי ערוץ 20, שוב מתוכנית האימות. אנחנו נמצאים בקריית הממשלה בירושלים, בירת העם היהודי מאז ולתמיד. מלפנינו נמצא בית המשפט העליון, מאחורינו נמצא משרד החוץ, ואנחנו הולכים לעסוק היום במספר נושאים בוערים. הראשון, מנדלבליט, צווי איסור הפרסום, ניגוד העניינים בהחזקת שני התפקידים, האם הדבר פסול, או שבעצם מה שפסול זו המתקפה על בתי המשפט. הדבר השני זה חרדים. אנחנו שומעים הרבה שיש אכיפת יתר וסיקור תקשורתי מגמתי שלילי מול החרדים. האם הדבר הוא פיקציה או שזה באמת ככה? והנושא האחרון שלנו להיום, אברמוביץ'. כולנו ראינו את מה שהוגדר כתקיפה של הכתב אברמוביץ'. האם בעצם יש כאן תקיפה או שזה חופש הביטוי? זו זכותה של הדמוקרטיה. בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. אלן דניאל, מה שלומך? אלן, שלומי טוב, מה שלומך? ברוך השם, בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מהיכן? אני דניאל, כמו שאמרת, בן 25. אני לומד באוניברסיטה העברית, משפטים ופילוסופיה. איזה שנה? אני שנה א', אני עולה לשנה ב'. בהצלחה. כן, הסמסטר הזה היה מורכב יחסית עם כל הקורונה, אבל עבר בסדר. זהו, ואני מקווה שיהיה כיף. מצוין, אתה מבחינת הנושא שלנו מגובש בדעתך, בעמדתך? אני די מגובש בעמדתי, אני כל הזמן כמובן שוקל אותה שוב וחושב ויש לי עמדה בנושא, כן. אנחנו נעבור עכשיו למתמודד השני שלנו, יונתן, מה שלומך? שלומי מצוין. ברוך השם, בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מהיכן, מה עושה? אני יונתן, בן 17, לומד בבית ספר זיו, מירושלים, מאוד פעיל פוליטית, מאוד פעיל פוליטית. פעיל פוליטית, אתה יכול מעט לפרט לנו? בהחלט. אני שותף בתנועת נוער מפלגתית בשם נוער הליכוד. אני חבר מועצה, אני רכז מחוז ירושלים מטעמה, ובעצם כל העניין של הפוליטיקה נורא מעניין אותי. זאת אומרת שאם אני מבין נכון, גם אתה מאוד מגובש בעמדתך בנושא. מאוד. יופי, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתחיל קודם כל איתך, רק לפני כן אנחנו נגיד לצופים בבית, יש באפשרות כל אחת ואחד מכם הזדמנות להשפיע ולבחור במועמד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. או באפליקציה של ערוץ 20, או באתר ערוץ 20, וכמובן שאתם יכולים גם להגיב לנו. אז יש לך 90 שניות, יונתן, להציג את עמדתך ולשכנע את הצופים מדוע כל הסיפור של מנדלבליט, צווי איסור הפרסום, ניגוד העניינים בין החזקה בשני התפקידים, הוא פסול. בבקשה. העמדה שלי והעמדה בימין היא חד משמעית כלפי מערכת המשפט. הפרדת רשויות. לא הגיוני מצב שבו בג"ץ מבטל חוקים בעוד אין חוקה, שהוא מחליט לכנסת מתי ועל מה לדון, כמו במקרה אדלשטיין, והוא מחייב את הממשלה בעמדת היועץ המשפטי. אני חוזר, יועץ לממשלה ולא העומד בראשה. החונטה המשפטית חייבת להיפסק. לא הגיוני שמנדלבליט יחזיק בשני תפקידים, שמהות האחד הינה להגן על הממשלה בפני תביעות, ומהות השנייה הוא לתבוע. ניגוד עניינים כל כך חריף ועמוק לא נראה אפילו במערכת המשפט שלנו. וזה בכלל בלי שאני מדבר על פרשת מנדלבליט אשכנזי. יש טענות כלפי איילה חסון שהיא פרסמה הקלטות על אף צו איסור הפרסום. ואני אומר להפך, הטענות צריכות להיות כלפי מי שמחזיק באפשרות, מי ששם צו איסור פרסום על תיקים, על הקלטות בתיק שלו, שתובעים בו אותו, שאפילו לאדם התמים ביותר מבין שמשהו פה לא בסדר. מנדלבליט חייב להתפטר במיידי. לא הגיוני שבן אדם עם ניגוד עניינים כל כך חריף ומסריח יכהן אפילו יום אחד נוסף. טוב, יונתן, אני רואה שעמדתך מאוד מאוד ברורה בנושא. יותר מסקרן אותי עכשיו אם יהיה לנו עימות כמו שם התוכנית. יש לך 90 שניות, דניאל, להציג את עמדתך בנושא. זו המצלמה שלך, בבקשה. אוקיי, אז אני חושב ש... אני לא חושב שזה עמדה פוליטית. אני חושב שאנחנו... כמדינה, כחברה, נקלענו למצב שהוא באמת מצב קשה, שהוא מצב כמעט בלתי אפשרי, שמערכת אכיפת החוק פועלת מול ראש ממשלה מכהן, שנהנה מתמיכה ציבורית רחבה. זה ברור לי שזה מצב לא בריא, זה ברור שזה יוצר מתח גדול בין הרבה מהציבור לבין מערכת המשפט ואכיפת החוק, אבל... אני חושב שדווקא בזמן הזה, דווקא בשעה הזו, אנחנו צריכים להפנים ולזכור שאנחנו צריכים לבקר את המערכת כל הזמן ולהיות מאוד ביקורתיים, אבל חלילה שנאבד את האמון במערכת המשפט, שהיא בסופו של דבר מאפשרת
שהחיים פה יהיו תקינים והוגנים לכולם. אז אני אומר שוב, אנחנו צריכים, אני לא אומר שלא צריך לבקר את מערכת המשפט ולא להיות ביקורתיים כלפיה, והוא הזכיר את איילה חסון. כן, אם יש בעיה עם ההתנהלות של מנדלבליט או של פקידים אחרים, כמובן שהם צריכים לעמוד לדין, אני לא בטוח שזה המקרה כאן, אבל כשאנחנו טוענים לגופו של עניין, אנחנו רוצים מערכת משפט חזקה, זה האינטרס של כולנו. אני רוצה במיוחד בסיום של דבריך לשאול אותך שאלה. הרבה יגידו שבעצם שמירה על מערכת המשפט ושמירה על הדמוקרטיה, אנחנו צריכים מכל משמר לבדוק ולאכוף שלא יהיה ניגוד עניינים או משהו פסול. האם אתה חושב שבעצם החזקה בשני התפקידים, גם יועץ משפטי לממשלה וגם ממלא מקום פרקליט המדינה, שאותו אדם מחזיק בשניהם, יחד עם צווי איסור פרסום לאחר החשיפה של איילה חסון, האם לדעתך זה מקובל, הדבר תקין? למעשה, הביקורת נגד היועץ המשפטי שהוא מחזיק שתי תיקים התחילה כבר עוד לפני הסיפור עם פרקליט המדינה. ומה אתה חושב? רגע, הביקורת היא שהוא גם יועץ משפטי וגם התובע הראשי. זה ביקורת דומה למה שאתה אומר עכשיו. נכון. אני חושב שזה ביקורת... ונוסף את צווי איסור הפרסום גם, שכמובן אנחנו כולנו מודעים אליהם, ששומרים עליהם מכל משמר, על צווי איסור הפרסום, חופש המידע. כן, אני לא כל כך מכיר את הפרטים של עניין הפרסום הזה. אני יכול להגיד לך שאני קראתי את פסק הדין שמדבר על... כשמינו את מנדלבליט לתפקיד, והיה בגץ על זה, וזה... בגץ קבע שלא נפל, לא נפל בפעילות שלו כל פגם, אבל כמו שאתה אומר, יכול להיות וכן, במידה שכן, אז צריך לטפל בזה. אבל כמו שאמרתי, הדיון הציבורי, איך שאני מבין אותו, הוא דיון על מוסד היועץ המשפטי לממשלה. הוא דיון על מוסד בית המשפט והמשטרה. וכשהדיון הוא כזה, אז אני חושב שהאינטרס של כלל אזרחי המדינה הוא לתמוך במערכת המשפט ולבקר אותה, אבל לא להתנגח בה. כמו שאנחנו לא מתנגחים מאוד, במוסדות חיוניים אחרים. למה שאתה בעצם אומר, אתה אומר שכן אנחנו צריכים לבקר את מערכת המשפט כשצריך. כן. האם ניגוד עניינים של החזקה בשני התפקידים וצווי איסור פרסום ששומרים עליהם מכל משמר אחרי חשיפה של איילה חסון, שיש שחיתות לכאורה מאוד מאוד גדולה, זה לא סיבה מספיק טובה שאנחנו נבקר את מערכת המשפט? למה להחזיק בשתי התפקידים האלה זה ניגוד עניינים? אני חושב שאלה תפקידים משתלבים דווקא. אוקיי, אני רוצה לשמוע באמת ממלא מקום פרקליט המדינה והיועץ המשפטי במידה מסוימת, שניהם תובעים. אני רוצה לשמוע מה יונתן חושב על ההחזקה בשני התפקידים. הוא אומר לנו כאן, חברנו היקר דניאל, זה לא ניגוד עניינים, זה בסדר גמור, ואנחנו צריכים לא לבקר את מערכת המשפט, אלא לתמוך בה. מה אתה חושב? על אף שאני מאוד מכבד את חבר דניאל, אני חושב שעמדתו בכלל היא הוצאה מהקשרה של כל העניין. לדעתי, עצם המהות של הדמוקרטיה הינה הביקורת כלפי כל מערכת שלה, גם כלפי הרשות המחוקקת, גם כלפי הרשות... אני רוצה שתנסה לשכנע אותו ואת הצופים בבית כמובן, שתנסו לזון בזה. אין בעיה. אני אומר, המהות הפרקליט המדינה הינה לתבוע. הוא מטעם המדינה התובע. מהות היועץ המשפטי לממשלה, שכרגע יש לו שני תפקידים, אבל אחד מהם הוא להגן על הממשלה בפני תביעות. לדעתי, ניגוד עניינים כל כך חריף, זה פשוט אי אפשר שלא לשים לב אליו ולא להגיד עליו שאין אותו. זה ממש תמימות. זה ממש או תמימות או שביודעין אתה מסלף עובדות, בגלל שלא הגיוני שבן אדם שאמון על התביעה יהיה אמון גם על ההגנה. אוקיי, אבל זה לא מצב חדש, נכון? מה זה לא מצב חדש? אז זה אומר שבגלל שהמצב קיים... היועץ המשפטי... מסכים, אבל בגלל זה קודם כל זה שהמצב קיים אומר שאנחנו לא יכולים לשנות אותו, זאת המהות. למה אנחנו פה אם אנחנו לא רוצים לשנות? דבר שני, לגבי מנדלבליט עצמו... אתה מדבר על זה שהיועץ המשפטי הוא גם הסנגור של הממשלה וגם התובע הראשי? זה הבעיה? גם, אחת מהבעיות, בהחלט. אני אומר, אם מסתכלים על זה בצורה אובייקטיבית ומבינים שזה בעייתי, ורוצים לשנות. מסתכלים על זה, אבל כבעייתי עוד יותר. רגע, ומקימים ועדה מקצועית שבודקת את זה. אבל מי אמון על ועדה, הקמת הוועדה הזאת? מי אמון, אתה יודע מי? מגיעים בכלל מסקנה שצריך לעשות שינוי,
אז צריך שינוי, אנחנו לא רוצים שדברים יישארו כמו שהם. בשביל זה אנחנו פה, איך משנים, איך משנים, איך מקימים את הוועדה? אתה יודע מי מקים את הוועדה? אוקיי, מי? פרקליט המדינה אמון על הקמת הוועדה הזאת. וכשפרקליט המדינה הוא גם היועץ המשפטי, זה פשוט ניגוד עניינים חריף. יותר מזה אני אגיד לך, בנוגע לתיקיו האישיים של מנדלבליט, זה נראה לך הגיוני מצב שבו אני, יש כלפיי תיק, ואני אחליט איזה חלקים מותר לי לפרסם ואיזה חלקים אסור לי לפרסם, זה פשוט ביזיון, תקשיב, זה, לא, רגע, זה שיבוש הליכי חקירה בצורה מכוערת, זה, אני יכול להחליט ככה בעצמי את הדין, אני, בעצם ההחלטה הזאת, אני מחליט על הדין של עצמי. יותר מזה, דוגמה ממש כבר מהימים האחרונים, בועז גולן בחדשות 04 מפרסם, לכאורה, כלכאורה כמובן, שהיועצת המשפטית למשרד ראש הממשלה ב-2010, לכאורה, הפלילה, עשתה הכל למען הפללתו של נתניהו בהקלטות ותיאום עדים. וכמובן, מי אמון על הצו איסור פרסום הקלטות שלה? כמובן, אותו אחד גם, מנדלבליט. זה נראה לך הגיוני שבו מצב שבו כולם, כל האנשים האלה איכשהו קשורים לאיזה פרקליטות, לאיזה חונטה כזאת, ממש עם אידיאולוגיה, ממש תנועה פוליטית, שכאילו מתקיימת. ונעה ככה, ומקיימת את האג'נדות שלה, וכל מי שמקורב אליה היא מקדמת אותו, בניגוד לחוק, בניגוד, הוא לא נבחר ציבור, גם היועצת המשפטית לראש הממשלה היא לא נבחרת ציבור, ועל אף כל הדברים האלה, זה נראה לך בסדר, זה נראה לך הגיוני, זה לא נראה לך חונטה משפטית ותרמית והרס הדמוקרטיה? אני חושב שזה יותר קשור למה שהתחלתי לומר. יש כאן בעיה שיש כאן ראש ממשלה מכהן שנהנה מתמחה ציבורית שהוא עומד לדין. סליחה, מובן, אתה תחליט מובן, לנו, מובן, אתה מובן תחליט שזה לנו, יעורר את כל העניינים האלה. אתה תחליט לנו מה אידיאלי, מה לא אידיאלי, ואולי לענות. אני חושב שזה כן אידיאלי. אני רק רוצה לומר, מאוד יכול להיות שחלק מהביקורות האלה מוצדקות ומצריכות שינוי, אבל הביקורות צריכות להיות לגופו של עניין, ואני חושב אני מדבר רק על האינטרס שיש לחברה שלנו מהגנה על מערכת המשפט, מתמיכה במערכת המשפט, לצד ביקורת במערכת המשפט. אין לי ספק, עכשיו, יכול, אבל רגע, זה רגע, בדיוק. יכול להיות... וברשותך, וברשותך, לשאול שאלה קטנה. אתה אומר שאנחנו כן צריכים להעביר ביקורת על בתי המשפט ומערכת המשפט? בטח. שצריך. יש לנו כאן ניגוד עניינים, יש לנו כאן צווי איסור פרסום, יש לנו כאן שחיתות לכאורה. צווי איסור פרסום זה של בתי משפט. כן. מתי לדעתך עם כל אלה אנחנו לא צריכים לבקר את בתי המשפט, מתי לדעתך אנחנו כן צריכים לבקר את מערכת המשפט? באיזה נושא אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, זה פסול, וכאן אנחנו נבקר? שוב אני אומר, ברגע שיש כשל, ואתה מצביע על הכשל בבירור, ו... שמנדלבליט קובע אז... לא לפרסם את ההקלטות של מנדלבליט, אתה לא רואה לא, בזה אבל, קשר? לא, אבל בית המשפט, מנדלבליט לא יכול לקבוע הרי. מנדלבליט קובע את זה. לא, בית המשפט אישר את זה, זה פסק דין. אני אשמח שתגיב לו. אז אני רוצה אפילו יותר מזה לומר לך. איך אתה יכול לדבר על מערכת המשפט כמערכת כאילו בלי כשלים ושאסור לבקר אותה והכל מושלם בה, כאשר המציאות היא שבית המשפט פוסל חוקים ללא שיש לנו חוקה, למה בכלל יש לנו נבחרי ציבור? אם בסוף בא בית משפט, בא שופט עליון, משוחד, לא משוחד, אם בעל אידיאולוגיה, לא בעל אידיאולוגיה, לא על זה הדיון, בא שופט שאף אחד לא בחר בו, והוא מחליט לי בסוף האם חוק מסוים יעבור או חוק מסוים לא יעבור. איך זה נראה לך דמוקרטיה? כשאני... אתה מדבר בעצם על חוק ההסדרה, על חוק הפיקדון, על חוק ההסדרה, על חוק... כל חוק שנפסל על ידי בגץ. על מה ולמה? מי סמם לפתל לנו חוקים? קודם כל, אתה מציג את זה כאילו זה המצאה ישראלית. שבית המשפט לא פוסל חוקים. לא, רגע, זה שנייה. זה לא המצאה ישראלית. אנחנו מדברים על שיטת המשטר. אלה שמבקשים למנוע מבית המשפט בבגץ לפסול חוקים, הם מבקשים לשנות את שיטת המשפט בישראל. שיטת המשפט בישראל היא דמוקרטיה פרלמנטרית. היא לא דמוקרטיה. אני יכול להגיד לך למה היא לא דמוקרטיה. יש לנו בית משפט
עליון, שהוא יושב כבית משפט גבוה לצדק, והוא יכול לפסול חוקים, בדיוק כמו ברוב המדינות. רגע, שנייה, רגע, רגע, תן לי רק לסיים את התשובה שלי. אבל זה כבר טועה. רגע, אנחנו חייבים לשמוע את שניכם חברים. בית המשפט פוסל חוקים. רגע, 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 רגע. אני אומר לך, רגע, אני לומד עכשיו אזרחות. אני לומד, תן לי שנייה, באמת. אני לומד עכשיו אזרחות, ממש עכשיו סיימתי עבודה באזרחות. יפה. ואני יודע שיש שעקרונות הדמוקרטיה. אמנם יש כמה עקרונות שאהרון ברק ניסה לדחוף, כמו שלטון החוק, המשמעויות שהוא ניסה לפרש אותם הם באמת לדעתי סותרות הדמוקרטיה, אבל לא משנה. יש עיקרון, לדעתי הכי חשוב בדמוקרטיה, הוא שלטון הרוב והפרדת רשויות. לא יכול להיות שאתה נותן סמכות כל כך ענקית לאנשים, לפקידים. בעצם מה שאני סמכות? אומר, אני, אין לי אני בעיה. אני רוצה להגיד לשניכם שהדברים מאוד ברורים, אני רוצה גם לתת לכל אחד מסר שהוא יכול להעביר לצופים בבית, להצביע לאחד מכם, תשכנעו את הצופים. לך יש 30 שניות עכשיו לשכנע את הצופים בבית, מדוע אתה צריך לקבל את הקול שלהם. בבקשה. אז אני אומר ככה, אני אומר, הגוף המרכזי ביותר ששומר על הדמוקרטיה, שומר על החסינות של הכלכלה שלנו, על ההוגנות ועל השוויון, זה מערכת המשפט, בית המשפט, ואנחנו, יכול להיות שאנחנו קצת עצבניים עכשיו על מה שקורה, יכול להיות שזה לא מתאים לנו פוליטית, מחר זה לא יתאים למישהו אחר פוליטית, אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו חייבים להגן על מערכת המשפט אם אנחנו רוצים פה דמוקרטיה משגשגת. אוקיי, תודה רבה לך. אנחנו נעבור אליך ואני רוצה לשאול אותך עכשיו את מילות הסיכום שלך. אתה תגיד לצופים מה אתה חושב, למה לדעתך כל הסיפור של מנדלבליט, צווי איסור הפרסום, ניגוד העניינים הוא פסול, ולמה לדעתך מנדלבליט לא יכול, כמו שאמרת, להמשיך אפילו יום אחד לכהן. בבקשה. מבחינתי ומבחינת העמדות שהצגתי, אין ספק, יש ניגוד עניינים פשוט מחלי לנוגע למנדלבליט שלא מאפשר לו לכהן אפילו יום אחד נוסף. את העמדה הזאת מציגים הליכוד וראש הממשלה, וזו העמדה שאני באת בעצם לייצג. אם אנחנו רוצים שינוי, הוא טוען שאין טעם לשנות בגלל שהכל עכשיו מושלם. אני טוען, צריך לשנות, יש למה לשנות, ורק בליכוד אנחנו נשנה את זה. אז אני רוצה להגיד תודה קודם כל לשניכם. אני רוצה להגיד תודה לכם הצופים בבית ששולחים לנו גם את התגובות, גם מצביעים למתמודדים. ואנחנו כמובן אחרי הפרסומות נעבור לנושא הבא. חרדים, האם יש כאן אכיפת יתר וסיקור תקשורתי שלילי מגמתי או שמא זו פיקציה? יישארו איתנו. שלום צופים יקרים, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו מיד עם הנושא הבא, רק לפני כן אנחנו רוצים להגיד שאנחנו מקבלים הרבה מאוד תגובות והצבעות, ואם עדיין לא הצבעתם, יש לכם אפשרות או באפליקציה של ערוץ 20 או באתר ערוץ 20 להצביע למתמודד שאותכם שכנע. הנושא הבא שלנו להיום הוא החרדים. האם יש כאן אכיפת יתר מצד המשטרה וסיקור תקשורתי מגמתי שלילי, או שמא זו פיקציה? בואו נכיר את המתמודדים הבאים שלנו. אברהם, נתחיל איתך, מה שלומך? ברוך השם. בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מאיכן? בן 33, מירושלים, פרשן פוליטי, מרבה גם להתארח אצלכם בערוץ 20, מאוד אוהב את הערוץ. זהו, וכמובן חרדי. פרשן פוליטי, אתה יכול מעט להרחיב ככה? כן, כותב טור שבועי ברשת קו עיתונות, מופיע גם בתוכניות של יערה וכו', וגם ברדיו קול ברמה הרבה פעמים. טוב, בחזות שלך אתה אדם חרדי, ככה שאני מבין שהנושא הוא יותר בוער בלבך. אתה מגובש בעמדתך? כן, מאוד חד וחלק. אז זה הולך להיות לנו עימות מעניין מהצד שלך. בואו נעבור לצד השני. אלן, שלום. מה שלומך? מצוין. בוא תציג את עצמך לציבור. אני אורי, אני לומד באוניברסיטה העברית, פילוסופיה, כלכלה ומדעי המדינה. גר כאן בירושלים, נהנה מהעיר ושמח להיות. איזה שנה אתה? שנה א'. או, יש עוד דרך. יש עוד דרך ללמוד. מצוין. אוקיי. אני רוצה כרגע לתת לכל אחד מכם 90 שניות שהוא יכול לשכנע את הצופים בבית למה הם צריכים להצביע דווקא לו. אז בוא נתחיל איתך, 90 שניות שלך, זו המצלמה שלך, בבקשה. נשמח לשמוע את אברהם. אוקיי, אז אני אגיד מה דעתי. תל אביב, בתל אביב יש על כל קילומטר מרובע 8,000 איש. בבני ברק 26,000, זה יותר מפי 3. גם החיים החרדים הרבה יותר קהילתיים ומבוססים על כוללים, ישיבות, בתי כנסת, מקומות שאנשים פוקדים בהמוניהם. זה ברור שהחברה החרדית תהיה יותר פגיעה לקורונה, מהקורונה, מהחברה החילונית. עכשיו התקשורת באה ומציגה את המצג הזה בלי לתווך את הפער הזה שיש, את הקושי הזה שיש. לא רק זה, גם החברה החרדית לא ניזונה מהתקשורת כמו החברה החילונית, ולכן יותר קשה לה להיות מעודכנים בקורונה. אני חושב שהמדינה
עשתה כאן טעות מאוד גדולה. הקורונה זה וירוס שפוגע בכולנו, אין לו פרצוף. אז מה המדינה עשתה? לקחה את החרדים והאשימה אותם בהתפשטות הקורונה. הסגר המיותר שהיה על בני ברק זה דוגמה לזה. נוח לממשלה שבמקום שנבקר את ההתנהלות הקלוקלת שלה והבעייתית שלה, הציבור יפנה נגד הציבור החרדי. זה, והדעה שלי שהביקורת, שהתקשורת לא הצליחה באמת לחשוף את הבלוף הזה. זאת אומרת, אם אני מבין נכון, האצבע המאשימה שלך היא כלפי ממשלת ישראל וכלפי התקשורת, שבעצם לא עושות את עבודתה נאמנה, נכון? אני אוסיף ואגיד שגם לפוליטיקאים החרדים שלא הצליחו למנוע מהדבר הזה לקרות, ובעצם לא הצליחו למנוע את ההתפשטות של המחלה במגזר החרדי. הדברים ברורים. אני רוצה לעבור אליך, אברהם. 90 שניות, המצלמה שלך תשכנע את הצופים. האם יש כאן אכיפת יתר מצד המשטרה? האם יש כאן סיכום מגמתי שלילי מצד התקשורת כלפי הקהילה החרדית? ומי אשם בזה? בבקשה. קודם כל, אני מסכים עם כל מילה כמעט שהוא אמר. הממשלה פחות, התקשורת יותר. מקדו פה תאש על החרדים, עשו את החרדים קורבנות, אשמים. זה לא נכון. החרדים יש להם 3 מקדמים טבעיים, שגם במצב הכי נורמלי, המחלה הייתה מתפרצת אצלם באחוז גבוה יותר. זה אומר גם צפיפות לנפש בדירה, גם צפיפות של דירות עצמם, של מגורים מאוד מאוד צפופים, וגם חוסר מודעות, כי באמת הממשלה והתקשורת לא קיימים אצלם. זאת אומרת, לא היה קמפיין יהודי שהסביר לציבור החרדי איך להתמודד עם זה, וכשזה התחיל, זה התחיל מאוחר מדי. זה בקשר לחלק הזה. אני חולק עליו בחלק של הפוליטיקאים החרדים. קל מאוד להפנות אצבע מאשימה לליצמן ולהגיד לו, היי, אתה זה, ויכול להיות שגם ליצמן ברמה האישית באמת לא היה כל כך מושלם, אבל צריך לזכור שהוא הראשון שסגר את השמיים פה. זאת אומרת, הוא הבין והוא עשה את הדברים הנכונים, ומשרד הבריאות הישראלי תפקד נהדר, מצוין. אנחנו, יש לנו הרבה ביקורת עליהם, אבל הם תפקדו מצוין בסופו של דבר, הם עצרו את המחלה, אנחנו רואים את המספרים אצלנו מול מדינות אחרות בעולם. אני חושב שבמקרה הזה אין אשמים במצב כל כך, כמו שיש אשמים בהתנהלות, להצביע, לעשות החרדים קורבנות, בלי קשר למציאות אפילו. לפני שאנחנו מפנים אצבע מאשימה, אני רוצה לשאול אותך בתור אדם חרדי, משפחה חרדית, איך באמת זה מרגיש לך, איך אתה חווה את הסיקור התקשורתי המגמתי? נורא, נורא, נורא. כשאני רואה את רינה מצליח, יושבת ואומרת, היא גם, אתה יודע, מוציאה ככה דברים מאוד, רוב החרדים תוקפים פקחים של מס, מה זה קשור? איך אתה מרגיש? אז בגלל זה כולנו אלימים וכולנו מתנהלים נגד הקורונה, איזה מין משפט זה? אני מזמין את רינה מצליח עכשיו לצאת איתי לסיבוב בבני ברק ובכל עיר חרדית אחרת, ואחר כך לעבור לעיר חילונית ולראות איפה מסתובבים כולם עם מסכות ואיפה זהירים יותר. זה דבר ראשון. ודבר שני, צריך להגיד את האמת, מצליח היא אולי, אתה יודע, הפה של הדבר הזה, אבל היה לה רקע, היה לה גב. לא הזיזו אותה מערוץ כמו שעשו עכשיו אחרי שהיא אמרה משהו, זה לא הזיזו אותה אז לשבוע, לא טיפלו בה, היא לא התנצלה, בקושי בערוץ עצמו דאגו לספק איזו אמירה רפה כזאת, שזה לא על דתם וכאלה, וזה נורא ויום. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, מה אתה חושב, מעבר לזה שבאמת יש את האצבע המאשימה, האם אנחנו כחברה לא חרדית, כחברה חילונית, מסורתית, האם יש לנו חלק באשמה הזו? יש אולי משהו שאנחנו בתור חברה יכולים לעשות על מנת לתקן את העוול? אני אגיד לך שלדעתי הכל, בסופו של דבר, זה קשור להנהגה. כשההנהגה בוחרת להסיט את האש לחברה החרדית, זה מה שקורה. הרי ברור שהשנאה והפחד מאחר זה משהו שטבוע באנשים, והפחד הזה הוא צריך לקבל צינון מהפוליטיקאים ולא ההפך. ואיפה היו אנשים? זה יפה, אגב, רגע, זה יפה מאוד. רגע, אני מילה אחת, אני חייב להתייחס לדברים שהוא אמר כעת. אתם כרגע הולכים להתייחס לדברים אחד של השני, אני משאיר אתכם להתעמת ולשכנע את הצופים בבית מדוע אתם צודקים ולהצביע לכם. בבקשה. אז אני קודם כל רוצה להתייחס למה שאמרת על ההנהגה, כי זה נחמד להפיל הכל על ההנהגה, אבל אני לא רואה שבנושאים אחרים אתה נותן הכל להנהגה להוביל. אתה בא כאזרח ואומר, אני אכפת לי, נכון? דווקא השמאל בישראל ידוע כמי שתמיד בא להיות לנהל מעורבות אזרחית. לא שולחים את ההנהגה להתעמת בכנסת עם נתניהו, אלא הולכים להפגין לו מול הבית. אז למה בנושאים כאלה אתם לא רואים צורך להתערב, להוביל את התקשורת, לכוון אותה למקומות הנכונים? דבר ראשון, אני מתערב, ואני אגיד לך יותר מזה, אני אשאל אותך יותר מזה. לא מדבר עליך אישית, אתה נראה לי בחור נראה מקסים ונחמד, אני מדבר על הציבור. אתה מתלונן על הייצוג התקשורתי שיש לחרדים בתקשורת, ואתה יודע מה, אני אסכים איתך, ואני שמח להגיע להסכמות, אבל מה, איפה החברה החרדית מגיעה, כשזה מגיע לאלימות משטרתית, לאתיופים? איפה החברה החרדית? אנחנו שם, אנחנו שם, רגע, אני אזכיר לך. שם אני לא ראיתי אף הפגנה של חרדים. החרדים היו בין היחידים שמכרו על ההתנהלות המשטרתית. אגב, אנחנו הרבה לפני שאתיופים סבלו, היו קבוצות חרדיות שספגו אלימות משטרתית, הרבה הרבה לפני, מהעדה החרדית ועד זה. קודם כל צריך להבדיל, אנחנו מכירים בזה שמשטרה, צריך להבין משהו אחד מאוד עקרוני. החרדים הם לא אנרכיסטים והם לא מחפשים לבטל את מוסדות המדינה. אין לנו כוונה כזאת. אנחנו מכירים בזה שמשטרה היא תפקיד לא נעים ולפעמים גם אלים קצת. וכשמישהו חוסר
חוסם כביש, שנייה, כשמישהו חוסם כביש שלא באישור, צריך לפנות אותו. אוקיי. אבל כשמישהו רוצה למחות בצורה לגיטימית, ושם הם מגיעים ופוגעים בו, על זה אנחנו קופצים. עזוב למחות, כשתקפו לא רחוק מפה. רגע, אני אספר לך. אלימות משטרתית, זה אפילו לא למחות. קילומטר מפה. אנחנו מדברים, אני לא שמעתי אף אמירה של אף. אני אראה לך אין ספור אמירות. כשירו ביד על חלק, פלסטיני. אוטיסט, אני אגלה לך שחברי מועצה גם בירושלים, גם בירושלים מחו. וירו בו. אני אזכיר לך שרבה של ירושלים הלך לנחם שמה. רבה של ירושלים הגיע לנחם שמה, שזה צעד יפה מאוד, ואני חושב שקרה כזה דבר בעתיד הקרוב. טוב לשמוע. זה דבר אחד. אבל אני אפנה אותך לדוגמאות. קילומטר מכאן היה שוטרים תקפו ילד בשם ינקי רוזנברג לפני שנה. אתה זוכר את הסיפור הזה? כן. איפה היו? איפה כולם היו? אני הייתי שם. הפוליטיקאים החרדים מחו, אף אחד חוץ מזה היה דממה. תקשיב. התקשורת נגע בזה בקושי. מה שהעניין איתנו... זה הסיפורים שמצבנים אותנו. כשילד חסר יש חוטף מכות. אז רק שזה נוגע אליכם... לא, כשמישהו חסר יש חוטף מכות, לא כשמישהו שחוסם כביש. כשבריון חוסם כביש שחוטף מכות מגיע לו. אני לא אתערב, הוא פוגע באזרחים. צריך לפנות אותו בכוח מהכביש. כשתת-אלוף או אלוף, לא משנה, לא יודע מה עשה בדיוק. אבל אם הוא אכן חסם כביש והתפרע, מגיע לו שיקחו אותו למעצר. החברה החרדית חייבת להנגיש את עצמה גם לציבור. נכון, היא עושה את זה, אבל בצורה נכונה, בצורה ממלכתית. זה לא יכול להגיד שאין שום אחריות לתדמית שנוצרת לחברה החרדית בציבור. יש אחריות, אבל כשאנחנו מגיעים לסף התקשורתי ורוצים גם שם לתת ייצוג נכון, לא לבוא, לא מבקשים שהתקשורת תלטף אותנו פתאום, אוקיי? לא זה ביקשנו. שיתנו נתונים אמיתיים שכל פעם שמדברים על חרדים, יהיה גם פרשן חרדי, יהיה גם מישהו שיכול להציג את הצד החרדי. כשמדברים על ערבים, יש מצב שלא יהיה חבר כנסת ערבי באולפן, שיהיה נציג פרשן? זה כל הזמן קורה. אין מצב כזה. תמיד יש מי שייצג אותם. אתה יודע כמה ייצוג של ערבים בתקשורת? 3%. יכול להיות, אבל תמיד באורח פלא, תמיד שיהיה פאנל שעוסק בהם, יהיה או נציג ערבי או נציג שתומך בהם. ממלכתי, אני אגיד לך מה זה ממלכתי. ממלכתי זה לראות את הצרכים של המדינה בכללותה. וזה, המגזר החרדי מצטער להגיד לך, לא ראיתי עושה. איפה אתה רואה את זה? איפה אתה כעת זורק פה, השמת שווא? איפה ראית את החרדים לא עושים משהו שהם צריכים שהמדינה צריכה לחלוטה? הנה, אמרתי לך, איפה הסיפור? איפה? נושא מסוים שהחרדים לא מעורבים בו. אלימות משטרתית. אנחנו נאבקים באלימות, כשהיא בעייתית. כשהיא בעייתית. יש כאן שכונה בירושלים שסגרו אותה, עשו עליה סגר יום אחרי יום, עשו ילדים. עשו גם על שכונות חרדיות, אז יצאנו להיאבק? אם יש החלטה ממשלתית שעושים סגר, אנחנו לא נלחמים בזה. אנחנו לא נאבקים בממשלה. אנחנו נאבקים באמצעים לגיטימיים, אנחנו מנסים למחות, היו שרים חרדים שניסו להיאבק בזה. בשלב זה, יעקב אשר, שהוא יושב ראש ועדת חוקה, הודיע אתמול, אם אני לא טועה, שהוא לא מוכן לקדם את ההליך של הסגר בעוד שכונות ובעוד מקומות, בלי שהוא יקבל פרמטרים ברורים למה עושים סגר על כל מקום, לפי גידול למספר החולים וכל מיני דברים כאלה. אבל אנחנו לא אנרכיסטים. אנחנו לא נלך להילחם בשוטרים סתם לתת להם מכות. אז אתה מסכים איתי שבעצם אלימות משטרתית צריך לגנות בכל מקום שהיא נמצאת? אלימות כשהיא לא נעשית בצדק. משטרה היא גוף אלים. משטרה היא תמיד גוף אלים. אוקיי, אז אתה מסכים איתי שיש שיטור יתר. אז זה לא בעיה רק של החברה החרדית, אבל של כולם. אז יופי, אז בואו תצטרפו אלינו. אנחנו עושים את זה. אני אתן לך דוגמה מהשבוע האחרון. חבר הכנסת משה ארבל, בביקור פתע בלי שום קשר או שייכות אישית, הגיע לבית משפט לדיון של אסיר, רק כדי, ותפס אותו הנושא הזה שהאסיר הגיע זוק ברגליים בניגוד לחוק, הוא כבר חולל בלגן וכבר עברה הנחיה במערכת בתי המשפט שצריך לשים לב פתאום לנושא הזה, ואין שום קשר, אסיר בכלל לא חרדי, לא קשור, והחבר הכנסת הזה, זה מה שהפריע לו. כן, הח"כים החרדים פעילים, רק בצורה חוקית, בלי לחולל אנרכיה ולהיאבק בשוטרים סתם. אני רוצה להגיד קודם כל תודה על האימות המאוד מאוד מעניין שהצופים ראו. אני מזכיר לכם בבית, יש באפשרותכם לבחור את מי שאתם מתחברים יותר לדעתו. יש לכם אפשרות כמובן גם להגיב לנו. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ניתן לכל אחד מכם 30 שניות להגיד מסר לצופים בבית, למה הוא צודק, למה לדעתו הם צריכים להצביע עבורו. אנחנו נתחיל איתך כמובן, בבקשה. כשהממשלה בצרות, היא מחפשת להעביר את הצרות, את המבט של הצרות לאנשים אחרים. זה קרה עכשיו עם החרדים, וזה קרה, אני אזכירכם, ב-2016. גל שריפות במדינה. ישר שר המשטרה דאז, ארדן, אומר, אינתיפאדת הצתות. עד היום לא חשפו שום מקרה שבאמת מקשר בין הדברים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, עכשיו זה החרדים, קודם זה הערבים. זה הדרך של המדינה שלנו להתמודד עם משברים, לזרוק אותם על מישהו אחר, להשתמש בגזענות ופילוג, וזה מה שמפריע לי וזה מה שבאתי להגיד כאן. אוקיי, הדברים ברורים. אתה בעצם מפנה את האצבע המאשימה לממשלת ישראל, ופחות כלפי החברה וכלפי הגורמים האחרים. אני רוצה, אברהם, לשמוע את דעתך. תשכנע את הצופים בבית.
בניגוד אליו, אני לא משווה את החרדים והערבים ולא שם אותם באותה קטגוריה. הערבים לא מצדיקים את כל האלימות, לא זה חלילה מה שאני אומר, אבל כן, בהחלט יש צורך הרבה פעמים בשימוש בכוח משטרתי שם. אצל החרדים השימוש בכוח משטרתי יוצא הרבה יותר מפרופורציה. כולנו נמצאים באותה סירה, הם רואים אותנו חלק מגוש הימין חרדים. מבחינת השוטרים, להקות בחרדים זה כמו להקות בימין. זה הסיבה שמערכת החוק רודפת אותנו, זה הסיבה שמערכת המשפט מתנהלת ככה. אנחנו רוצים פשוט לאזן את הרשויות במדינת ישראל, להפחית את הכוח שלהם, ואני מבקש שתתמכו בזה גם. תודה רבה לך, אברהם. תודה לשניכם. אני רוצה להודות לכם על עימות מאוד מאוד מעניין, שהצופים בבית כמובן יחליטו מי צודק כאן. לפני שאנחנו נעבור להפסקת פרסומות, חשוב שנגיד לכם שיש לנו נושא אחד אחרון ומאוד מעניין. אברמוביץ', האם זו הייתה תקיפה מצד מפגיני המחנה הלאומי, או שמה זה חופש הביטוי? יישארו עמנו. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו בנושא האחרון להיום. בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. שי, בבקשה. שלום וברכה, אני אספר על עצמי קצת, שי. בן כמה, מאיכן? בן 32, מבית שמש, אני פעיל חברתי. מה שמשפחה רק ברשותך? שי גליק. גליק? כן. יש קשר לגליק שאנחנו מכירים? יש הרבה גליקים, אתה יודע, אבל הגליק המפורסם, הג'ינג'י, יש קשר, אני אחיין שלו, בחור מקסים, נשמה תאורה. ולמדתי ממנו קצת דברים, קצת לימדתי אותו, וקצת אנחנו מתווכחים בינינו. אני בעצם עוסק בתחום של זכויות אדם, לעזור לכלל אזרחי ישראל, ללא הבדל דת, גזע, מין ולאום. בכל צורה שהיא, וכמובן, אם מישהו פה מהצופים רוצה לפנות אלינו, מוזמן תמיד. אתה מכיר את המקרה של אברמוביץ' שטענו בעצם שתקפו אותו ועברו את הגבול הזה של חופש הביטוי? אני מכיר, לצערי זה מקרה מצער מאוד. אנחנו מיד ניגע בזה, השאלה אם דעתך מגובשת. דעתי מגובשת, אבל אני תמיד פתוח גם לשמוע דעות שונות. מצוין, זה המקום. משה, מה שלומך? שלום, שלום, ברוך השם. יופי, בוא תציג לנו את עצמך, בן כמה, מאיכן? אני משה מירון, פעיל ימין, בן 36, מירושלים. במה מתעסק? מתעסק בתחום עריכת סרטונים, הרבה במחאות, הפגנות, כי זה מאוד חשוב, אכפת לנו מהמדינה שלנו, וצריך למחות הרבה דברים בעייתיים שקורים כאן. אוקיי, אז כמו שאנחנו אמרנו לכם, הנושא שלנו כאן זה התקיפה, או תקיפה במרכאות, של אברמוביץ'. האם יש כאן חופש ביטוי? או שמה, זו תקיפה שאנחנו צריכים לעצור. משה, אנחנו נתחיל איתך, יש לך 90 שניות להגיד את עמדתך לצופים ולשכנע אותם למה הם צריכים להצביע עבורך. כן, יש הסתה מאוד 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 חמורה שקורית ברשת ובהרבה מקומות קוראים לראש הממשלה נאצי, היטלר, הסתה נגד המחנה הלאומי, נגד ציבור הדתי, נגד הציבור החרדי, והסתה הזאת מתחילה מאנשי התקשורת, כדוגמת אברמוביץ' שעושים הסתה פראית, לא נורמלית, סיקור שקרי, מוטה. משם זה מתחיל, זאת נקודת ההתחלה, ואת השבילים, שבילי הנחה, שנקרא לזה ככה, אנחנו רואים בהסתה הגדולה שקורית מסביב. אוקיי, תודה רבה לך, משה. אנחנו נעבור אליך, יש לך 90 שניות, שי, להציג את עמדתך, מדוע בעצם מה שקרה עם הסיפור עם אברמוביץ' זה תקיפה שעברה את הגבול של חופש הביטוי. בבקשה. אוקיי. אש לא מכבים בנפט, כמו שאומרים אצלנו. לצערי, באמת יש שיח מאוד מאוד בעייתי מכל הצדדים, מימין ומשמאל. אנחנו תמיד יודעים שצריך לכבד כל אדם, ולא משנה מי האדם. אנון אברמוביץ' בא לשם בשביל לעשות את העבודה שלו. זה התפקיד שלו, עיתונאי, הוא עשה שם גם, הוא בא שם לעשות חלק מסרט שהוא עושה, סרט דוקומנטרי מיוחד. הוא לא בא לפגוע באף אחד, והוא לא צעק על אף אחד, והוא לא פגע באף אחד בהפגנה. הוא בא לעשות את העבודה שלו. כמו שאנחנו רוצים שנוכל ללכת בכל מקום בביטחה, אנחנו חייבים לתת גם לצד השני ללכת בביטחה. ועוד נקודה מאוד מאוד חשובה שצריך להגיד. מי שפוגע באמנון אברמוביץ' וקורא לו כלב, בוגד, שרוף, תשרף, זה אנשים שלא מכבדים בני אדם. אותו אדם שלא מכבד בני אדם, הוא גם לא יכבד את אשתו, והוא גם לא יכבד את המחנך שלו, והוא גם לא יכבד את מי שעוקף בתור. אנחנו חייבים לכבד כל בן אדם. מותר לחלוק על בן אדם, מותר לבקר בן אדם, מותר להגיד אמנון אברמוביץ' אתה טועה, מותר להתלונן נגדו לרשו שנייה, זה הכל בסדר. אבל לצעוק לבן אדם, חבל שלא נשרפת, או אתה שרוף, ולרמוז לכל מיני אירועים שהוא עבר, אגב, הוא נשרף בגלל שהוא נלחם בצבא, אז למה בדיוק הם רומזים? שהוא חבל שהוא שרת בצבא? חבל שלא הוא נשרף באמת לגמרי, כמו שכבר מישהו אמר לו את זה גם באיזה הפגנת ימין? מדובר שוב פה במקרה מאוד מאוד מצער, אנחנו לא מדברים באופן החוקי, אבל תהיו בני אדם, תכבדו אנשים. היית רוצה שיצעקו ככה לילד שלך? לא, אז אל תצעק ככה לאף אדם אחר. השינוי מתחיל מך, לא מאחרים. אם אתה מכבד אנשים, יכבדו גם אותך. מצוין, אז הדברים שלך ברורים. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה שבטח הצופים בבית גם שואלים. האם לקרוא לאדם שקרן זה מעבר לחופש הביטוי בעצם? זו תקיפה?
לא, לא קצת כולו שקרן, הכל הוא בוגד, שרוף, חבל שלא נשרפת בכלב. אתה היית באותה עצרת? אני ראיתי את הסרטון, ויש עוד סרטון שמישהו צעק לו מפורש, והשם שלו זה עופר גולן, זה לא סוד. חבל שלא נשרפת במלחמת יום הכיפורים, זה לא סוד, אפשר לראות את זה ברשת. זאת אומרת, אתה ממה שאתה ראית בסיקור התקשורתי, זה מה שאתה מבין, וזו עמדתך. אני ראיתי מפורש שבן אדם צעק לו לא שקרן, אלא צעק לו מילים הרבה יותר בוטות, והוא הלך משם בליווי שוטרי הסם, זה עובדה. וזה לא במסגרת חופש הביטוי? חופש הביטוי זה חוקי, השאלה אם זה מוסרי. זה גם חופש הביטוי לבוא לבאדם הרחוב ויגיד לו, אתה מכוער, אתה קריח, אתה שמינה רצח. זה חופש הביטוי. הסיכור התקשורתי שהיה כאן הוא בעצם שזה מעבר לחופש הביטוי והגדירו את זה כתקיפה אלימה שסיכנה את חייו. אני לא יודע מה הגדירו, עובדה שלא נעצר אף בן אדם ואף אחד לא קרא לעצור אף בן אדם. יגדירו את זה חציית קו, כן, כי גם ללכת לבאדם, לאישה ברחוב ולהגיד לה, את שמינה רצח, זה חציית קו שלא עוברת את הגבול. ואף אדם לא רוצה שיבוא לאשתו ויגידו לה, את שמינה, אני מבטיח לכם, למרות שזה חלק מחופש הביטוי. אז כמו שאף אדם לא רוצה שיגידו לאשתו, את שמינה, או לילד שלו, אתה מכוער, או אתה נמוך, או אתה גמד, או איך שרק תקראו לזה, אז תחבדו גם את הממרמוביץ' ואל תקראו לו את השרוף. אוקיי, דבריך ברורים. אני רוצה להבין נכון, אני שמעתי ככה מציפור קטנה של החשה לי באוזן, שאתה היית שם בעצרת, ואתה ראית במו עיניך את כל מה שקרה, ואפילו הגדירו אותך כתוקף. אז אני לא תקפתי אותו, אבל אני רוצה להתייחס לדברים ששי אמר. במובן האישי, כן, במובן האישי ברור שאין מקום לעלבונות אישיים, ואף אחד לא עושה את הדברים האלה. מה שכן, במובן הלאומי ובמובן של מה שקורה, הבן אדם הזה עושה פה נזק מאוד רציני, מסית פה נגד מלא ציבורים, אי אפשר לשבת בשקט מול העבודה השקרית והעמותה שהוא עושה, ונגד ההסתה הפראית שלו והרדיפה שלו נגד ראש הממשלה. ומהסיבה הזאת, ועוד פעם, אנחנו בעד כולם, כל אחד שרוצה לגבש עמדה ימנית או שמאלנית זה לגיטימי. אבל ברגע שבן אדם מכניס לעבודה העיתונאית שלו, תחת מחסה של איש תקשורת, את העניינים האישיים שלו, והוא רוצה לקדם דברים, ואנחנו ראינו את זה עם אריק שרון, שאמר להטרג אותו, ומישהו לא יחפץ בעיקרו, אז הוא נלחם בו, זה משהו שאנחנו לא מקבלים. ומהסיבה הזאת אנחנו יצאנו נגדו, ואמרנו לפה, צבוע, שקרן, תלך מכאן, אין לך מה לחפש פה, ועפנו אותו. עכשיו, לענייני מה שאמרו עליו שיסרף, או דברים כאלה, ברור שאני נגד זה. אתה לא שמעת דברים כאלה שם? אני לא שמעתי, זה שאני לא שמעתי, אולי היו כאלה שאמרו, ואם היו כאלה שאמרו את זה, זה חמור מאוד. אתה מגנה את זה? אני נגד זה, נגד זה. זה חשוב מאוד. אני נגד. אני רוצה שתשכנע את החבר שלנו. רגע, שנייה אחת, רגע, חשוב לי אבל להעביר. רגע, רובי, חשוב לי להעביר. אני נגד המילה שרוף, אבל אני בעד מה שקראו לו שקרן, צבוע, נוכל ובוגד, ושיעוף משם. למה אתם צודקים, וכמובן שהצופים בבית יראו אתכם, אז בבקשה. אז קודם כל, משה הצדק אותי ואמר שהוא מגנה את כל מי שצעק לו שרוף ובוגד. אם צעקו, אני לא שמעתי, אם צעקו דברים כאלה, בסדר, כמובן, שאם לא צעקו, אז אין שום מייקים, בסדר גמור. אז א', אני שמח שאתה כבר 90% מהעמדה שלי. לגבי איך צריך לכבד אותו, אז כל אדם מכבד אותו בצורה שלו, אבל חשוב שיצא מכאן קו ברור ששתינו הוצאנו אותו. אסור לצעוק לבן אדם כזה שרוף, בפרט לאור הסיבה שהוא נשרף. אסור לצעוק לו גם כלב, ואפשר להגיד לו, אתה שקרן, זה בסדר גמור, אבל לא לצעוק לבן אדם שרוף וכלב. אז וואלה, התפתחות דרמטית, אני אומר שעכשיו גם אתה 90% מסכים, אפילו 100% עם הדברים שאני אמרתי, כי אני התמקדתי בדברים מסוימים שהם אמיתיים, עובדתיים, שהבן אדם הזה שקרן, מוטה, שהוא עושה את העבודה שלו בצורה לא הוגנת. ועל זה אנחנו עשינו פה את המחאה, וזה מה שצריך לעשות, ומי כמוך, אתה קשור לציבור החרדי, כולנו בני איש אחד, כולנו עם ישראל, מי כמוכם יודעים את כוחה של ההסתה ומאיפה זה מתחיל, והסתה, כמו שאני אמרתי בהתחלה, מתחילה מאנשים כמו אמנון אברמוביץ', כמו הסתה שלו שיוצאת מהמצלמות, מהשידורים, מהכתבות המאוד לא אובייקטיביות שהוא עושה, ונגד הרדיפה שלו, נגד ציבורים מסוימים, רק נגד ציבורים מסוימים. מי שקשור אליו הוא בעדו, הוא יגבה אותו, הוא יפעל למענו, הוא יאתרג אותו. ולכן ממקום זה נקרא לאהבת חינם. לא, אין פה דיין של אהבת חינם, זה לא אהבת חינם. לכבד כל בן אדם, לא, בקטע אישי. יש פה בן אדם שנלחם בנו, זה מלחמה. אפשר להתווכח עם בן אדם על דעות. אנחנו ביהדות לא נותנים את הלחי השנייה. לא נותנים את הלחי השנייה, אבל גם... זה לתת את הלחי השנייה, מי שתוקף אותך... לצחוק לבן אדם כלב, זה לא לתת את הלחי השנייה. לכבד בן אדם, להגיד לו... אני דיברתי על דברים ברורים, אמרתי צבוע, שקרן, רמאי ובוגד ונוכל. זה לחופש הביטוי להגיד. אבל לגרש בן אדם זה לא מכובד. ככה הרוב המוחלט, הרוב המוחלט של מי שהיה שם צעק. את הקריאות שאמרו שאולי צעקו, אני לא ראיתי, לא יודע. היה אנשים שצעקו אחרת, וצערי הם לא קיבלו גינוי לזה, ולכן אני שמח שאנחנו פה, שתינו נותנים לזה גינוי למי שצעק שרוף. אגב, זה לא פעם ראשונה שצעקו לו שרוף, וכולם יודעים את זה. אז אני נגד זה, וזה חמור מאוד. ולא צריך לקרוא לאף אדם שרוף, אוקיי? אגב, גם אם מישהו נשרף לא מפיגוע, לא צריך לקרוא לו שרוף. אני אמרתי, אין להיכנס לעניינים אישיים, אבל יש להיכנס לעניינים לאומיים, מהותיים, והקריאה בוגד, צבוע, רמאי ונוכל, זה אמיתי, זה משהו, והוא ביושר וניקיון כפיים קנה לעצמו את התארים המפוקפקים האלה.
אני שוב מפה יצא עם מסר של אנחנו קוראים לכל אחד ואחד לכבד את הדעה של השני. לא חייבים להסכים, אפשר לתת ביקורת, אבל ביקורת מכבדת. אני יכול להגיד... השאלה היא אחרת, האם לאנשי תקשורת כמו אברמוביץ', כמו רזי ברקאי, שממש עכשיו קינה את מפגיני המחנה הלאומי חלאות, האם לאנשי התקשורת מותר ולמפגינים אסור? האם לא חלה אותה חובה של כללי הכבוד עבור שני הצדדים? כמובן שהחובה הקרובה על כולם, ואני מזמין אם מישהו נפגע שקראו לו חלאות, שיתלונן. יש גוף שנקרא נציב בגלי צהל, יש נציב ברשות השנייה, אפשר להתלונן, ואם באמת הוא קרא, הוא יושה. רינה מצליח הושתה לשבוע, אמנון אברמוביץ' היה חייב להתנצל איזה שהוא אמר. אתה חושב שהוא צריך להתנצל על זה, ואני גם מקווה שאותו אדם שצעק שרוף יתנצל על זה בפני אמנון אברמוביץ', או ביום כיפור בפני הקדוש ברוך הוא, אבל זה גם לא עוזר, כי אין חטא של באדם לחברו, זה לא עוזר. אני גם חושב שרזי ברקאי צריך להתנצל. אני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב, תארו לכם שמחר אילון מגל ועמית סגל היו קוראים לאתרג את ראש הממשלה בנימין נתניהו. איזה בלגן היה פה, מה היו אומרים? כל השמאלנים היו יוצאים ואומרים התקשורת וזה, והימין השתלט על התקשורת, הם צבועים. שאמנון אברמוביץ' עשה את זה בהתנתקות לאריק שרון, בגלל שהוא יסיים את האג'נדה שלו, לא אמרו כלום, וזה היה כשר. אז הנה, זה הפרצוף של התקשורת, ובמיוחד של אמנון אברמוביץ'. בסדר, אבל אנחנו גם לא רוצים שאינון סגל והראל סגל וכל הסגל, אינון מגל, סליחה. לא, אנחנו לא רוצים שאינון מגל והראל סגל יגיעו להפגנה של שמאלנים ויצעקו עליהם לא בוגד ולא, לא יודע, מכוער או משהו כזה. ההבדל בינם לבין אברמוביץ' זה שהם עושים את העבודה שלהם בצורה אובייקטיבית ואמיתית, בלי להכניס את העניינים האישיים שלהם, הם לא עושים את זה. הם לא מסלפים, אברמוביץ' מסלף, ואני אומר שוב, אין לי בעיה שיבוא כתב שמאלני, יסקר, עשה את הסיקור שלו בצורה אמיתית, לא בעדנו, לא נגדנו, אבל בצורה אמיתית. אברמוביץ' לא עושה את זה, ולכן הגיע לו מה שקרה לו. מעבר לזה, שמאלני שיעשה את העבודה העיתונאית שלו בצורה הוגנת, אהלן הוא עשה אהלן. הבנתי, אוקיי, אז אני אגיד שוב פעם. מי שלא, אם אנשים רואים שהימין, חלק מהאנשים בימין, לא משנה את השמות שלהם, קוראים למישהו משהו, זה נותן להם פתחון פה להגיד, הם קראו, גם אנחנו נקרא. מחר ינון מגל יגיע להפגנה של שמאל, ויצעקו לו כלב. מחרותיים יבוא שדרן ימני להפגנה של חילונים, דתי להפגנה של חילונים, יצעקו לו. יבוא שדרן חילוני להפגנה של חרדים, ויצעקו לו, וזה קורה כל הזמן. אנחנו צריכים להילחם בשיח של השנאה הזאת. אגב, אני שמעתי שזה קרה לשתי כתבים פה מערוץ 20. אבל חמור מאוד. לא, עכשיו מה שחמור פה זה שא' השמאל העיף אותם מההפגנות שלהם, ב' שהתקשורת לא עשתה מזה בכלל חגיגה כלום. זה חמור, זה לא סותר, זה חמור מאוד גם כן. זה עוד נדבך חשוב שמראה את הפרצוף האמיתי של התקשורת. זה צביעות של השמאל, אנחנו לא מדברים על... אני לא מדבר על התקשורת, אני מדבר פה... זה הטבע שלהם, והתקשורת השמאל. אני מדבר פה לצופה בבית, אולי ההוא שקרא כלב ובוגד ושרוף שומע אותי, אני מקווה מאוד שהוא שומע אותי. אני בטוח שגם אתה... משה אומר לך שהוא קרא בוגד, משה אומר לך את זה. אני בוגד ואני לא חוזר בי. אתה יכול להגיד לו את זה? לא חוזר בי. אבל הוא לא חוזר בי, אני מקווה שאתה רוצה שכן רואה אותי בבית, שומע אותי. ומבין שבסופו של דבר, במחשבה שנייה, אולי לא הייתי צריך לצעוק את הדברים האלה. ולכן הוא אומר לעצמו, אולי תתנצל, אולי תקבע על עצמך לא, ואני בטוח שאותו אחד מחנך את הילדים שלו לא לצעוק כלב על אף אחד, כי הוא גם לא רוצה שאף אחד יצעק לילד שלו כלב. כי אם אתה צועק על מישהו כלב, מאחר הילדים שלך יצעקו על יעשו למישהו שיימינג, וחבל. אנחנו צריכים לברוח מהשיח של השנאה הזאת. אפשר לתת ביקורת לבן אדם, אפשר לבוא לבן אדם בצד להגיד לו שקרן, אפשר מה שרוצים, אבל לא לצעוק לאף בן אדם כלב, ולא שרוף, ולא לגבות את כל האלה ולהגיד כן שמעתי, לא שמעתי, ואם שמעתי, לא שמעתי, לא נורא. השיח הזה שאפשר לבוא לבן אדם לצעוק לו שרוף לעיני אלפי אנשים ואתה יודע שאף אחד לא יגיד לך מילה, זה מראה שיש פה משהו רקוב בשורשים של כולנו, בשתי המחנות, ימין ושמאל. אני בהמשך אשר למה ששי אמר, אני אומר לכולם, במיוחד אלה שצעקו ואלה שעוד יצעקו על מי שצריך לצעוק, לא להיכנס לעניינים אישיים. עניינים אישיים זה דבר אחד, שימו אותם בצד, זה לא קשור. רק לעניינים אמיתיים, מהותיים, ענייניים ועובדתיים. מי שבוגד הוא בוגד, וכן צריך לצעוק לו את זה, ומי שמנוול ושקרן ורמאי ונוכל להגיד לו את זה. עניינים אישיים אין מקום. ובזה אני מסכים עם שי, וכמו שאמרתי, קודם כל שמח שאנחנו הגענו להסכמה כלשהי ביניכם. אני רוצה בבקשה 30 שניות שלך שי מול המצלמה, תשכנע את הצופים בדעתך ומדוע הם צריכים להצביע לך, בבקשה. האם הייתם רוצים שמישהו יצעק לבן שלכם כלב כי הוא לא חושב בדעה שלכם? האם אתם רוצים שמישהו יגיד לבן שלכם אתה גמד? מכל מיני סיבות, לא משנה מה הסיבה. היית רוצה שמישהו יגיד לאחותך את שמנה ומכוערת? זה חופש הביטוי. כל המילים האלה זה חופש הביטוי. אף אחד מכם לא היה רוצה שככה יכנו בני משפחה שלו. מה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך. זה לא עניין של ימין ושמאל, זה עניין של לכבד בני אדם. לחלוק עליהם מותר להיות שונים, אסור להיות שונים. דעתך ברורה לחלוטין. משה, בבקשה, 30 שניות למצלמה הזו. המוסר היהודי שלנו זה לא לתת את הלחי השנייה. מי שמנסה לבוא ולפגוע בנו
שלנו בציבור, במדינת ישראל, בציבור הלאומי, בציבור שמייצג את רוב העם, זה גורמים שיש למחות נגדם ולפעול נגדם בצורה חוקית, וכן, גם לקרוא להם בתארים שמגיעים להם בוגדים ומנוולים ושקרנים, מי שבאמת ראוי לתארים האלה. לכן מה שקרה במקרה של אמנון אברמוביץ', פרט למקרים שאמרו דברים שהם באמת לא צריכים להיאמר, כמו שריפה או דברים כאלה, אם באמת אמרו את זה, זה היו דברים חשובים, ואני בעד המחאה שהייתה נגדו. אנחנו רוצים להגיד תודה גם לכם, משה, וגם לך. אנחנו רוצים להגיד תודה לכם הצופים בבית שהצבעתם, שהגבתם. זה חשוב מאוד שהקול שלכם בבית יישמע. זה היה האייטם האחרון שלנו להיום. אנחנו כמובן ניפגש שוב בתוכנית העימות, ואני מאחל לכם יום נפלא.